נכון כדי לדעת איך לגרום לו פשוט ה-X. זה דומה למה זה X, זה דומה למה זה X. זה דומה, זה דומה, זה דומה. דומה. נו? מה גורם למישהו להרגיש משהו? נכון, נכון, יפה. רגע, בוא נסביר את זה עוד פעם. אתה רוצה לגרום, למי אתה רוצה לגרום? למישהו להרגיש משהו ביחס למשהו. אתה רוצה לגרום למישהו להרגיש תחושה מסוימת ביחס לפעולה מסוימת, ביחס לפעולה מסוימת, אירוע מסוים, מצב מסוים, הרי זה מהות השאלה. איך לגרום למישהו להרגיש משהו, תחושה כלשהי, ביחס לאירוע כלשהי, סיטואציה כלשהי, פעולה כלשהי, עכשיו מה השאלה ששואלים, במה תלוי התחושה הזאת? אם נגיד אתה אומר, אני רוצה לגרום לו לעשות פעולה, ואני רוצה לגרום לו להרגיש שזה כרצונו. מה שואלים, במה תלוי זה שהוא ירגיש שזה כרצונו או לא? לא ישר מתחילים את התשובות, כן, תגיד לו ככה, לא. קודם כל, במה זה תלוי? במה תלוי, האם האדם חושב שדבר הוא כרצונו, נגד רצונו, כרצונם של אחרים, נגד רצונו, קודם כל שואלים את זה. אתה הבנת? כן. מה הבנת? אני אמרתי. אז תסביר את זה עוד פעם. אבל אמרת את זה חלקית. עוד פעם, כי זה המהות והצורה, כי זה המהות והצורה. הצורה היא שהוא מרגיש משהו. המהות, לא בדיוק המהות, הסיבה לכך היא בגלל מה שעשה. בגלל משהו מסוים הוא מרגיש משהו ביחס למשהו. כן. תסביר. אם רוצים לגרום למישהו להרגיש משהו, צריך לנסות להבין מה גורם למישהו להרגיש משהו. את אותו משהו שאתה רוצה לגרום להרגיש, ביחס לאותו דבר, ואז לראות איך לחבר את זה לדבר שאתה רוצה שהוא ירגיש את אותו תחושה ביחס לאותו דבר. יפה. אז לאיפה חזרנו? מה אתה מבין? אתה מבין? מה אתה מבין? אתה רוצה להבין איך לגרום למישהו? לחוש משהו לגבי פעולה שעשוי לעשות. אז מה השאלה שאנחנו שואלים כדי למצוא תשובה לשאלה הזאת? מה גורם לו להרגיש ככה? באופן כללי. במה תלוי קיומה של התחושה X? עכשיו בוא נלך על הראשון. אז מה אנחנו רוצים לגרום לו להרגיש? בוא נבחר, בוא נלך על אחד מהאופציות. אז בוא נראה אותם, יש בן אדם שהוא עושה, וזה מפשטים את זה להמון המון המון כאלה דברים. מה אנחנו רוצים? לגרום למישהו להרגיש תחושה מסוימת ביחס לפעולה. עכשיו תראו, או שהוא ירגיש שזה כרצונו, או שהוא ירגיש שלא כרצונו, כרצונו לא כרצונו, ואז מתוך זה יש לנו עוד שתי אופציות, האם זה כרצונם של אחרים או לא כרצונם של אחרים, ואז מזה נגזר מה הוא ירגיש, האם זה רק כרצונו, גם כרצונו. עכשיו, אז מה אנחנו בעצם שואלים? שאלה יותר בסיסית, איך גורמים לאדם להרגיש שמשהו הוא כרצונו או לא כרצונו? אמת? עכשיו, בוא נגיד, נחזור לשאלה הראשונה. נגיד שאתה רוצה לגרום, תן דוגמה. נגיד שאתה רוצה לגרום לעובד שלך לעשות משהו. יש לך עובד, אתה רוצה לגרום לו לעשות משהו, אתה רוצה לגרום לו להרגיש שזה כרצונו. בוא נתחיל מזה שזה כרצונו. אפילו נגד רצונך, שאפילו הרגיש שהוא דפק את המערכת, עוד בכלל עשית את מה, ובכלל הוא עשה את מה שאתה רצית שהוא יעשה. עכשיו, איך עושים? אז קודם כל דבר ראשון, אז השאלה נשאלת היא, איך בעצם גורמים, בוא נחזור את זה לצורה, איך גורמים לאותו עובד להרגיש שמשהו הוא כרצונו? נכון? אוקיי, אז עכשיו בוא תיתן דוגמה, כי אני לא יכול לתת לך מלא תשובות מופשטות. טוב, בואו קודם כל ניתן את התשובות המופשטות, בסדר? התשובה המופשטת היא ככה, מה גורם לבן אדם לחשוב שדבר הוא כרצונו או לא? התפיסה שלו את אותו הדבר. מה זאת אומרת? בכל דבר בעולם יש יתרונות וחסרונות? אני רוצה קודם כל ניתן את התשובה הכללית. בכל דבר בעולם יש יתרונות וחסרונות. לכל בן אדם בעולם יש רצונות כלשהם, שבאופן יחסי הם יותר מחויבים מדברים אחרים. אם בן אדם יחשוב שדבר כלשהו מוביל אותו לרצונות שלו, אז הוא בעצם יחווה שהוא רוצה את זה. אם הוא יחשוב שזה מוביל אותו למה שהוא לא רוצה באופן כללי, זאת אומרת שלצורך העניין, אם אתה רוצה לגרום למישהו לעשות פעולה שחשוב שזה כרצונו, את הדבר הראשון צריך לאתר מה באופן כללי אתה חושב שהוא רוצה, בלי קשר לפעולה. מה אתה חושב שהוא רוצה? הוא רוצה נגיד כסף, רוצה עושר, רוצה שכל, רוצה למות, לא יודע, הוא רוצה משהו.
עכשיו אתה אומר, איך אני גורם לו לחשוב שהפעולה הזאת תוביל אותו למה שהוא רוצה ושהוא יחשוב את זה. עכשיו זה לגבי איך להוביל אותו לשייק רצונו. אם אתה רוצה נגד רצונו, אז פשוט תבדוק מה הוא לא רוצה, ותגרום לו לחשוב שהוא עושה את זה, שזה יגרום לו למה שהוא לא רוצה שיקרה. ולגבי עצמך, פשוט אם תגרום לו לחשוב שמה שהוא הולך לעשות זה יוביל לדברים שהוא חושב שרעים לך, אז בעצם הוא חושב שזה נגד רצונך. זה הסיפור. אתה הבנת? את התשובה הכללית, הבנת? כן. מה הבנת? דבר, דבר. שאם אני גורם לו לעשות משהו שמשתלב עם הרצונות שלו, אז זה יציק רצונו, ואם זה משהו שלא משתלב עם, עם הרצונות שלו, הדברים שהוא רוצה. איזה רצונות? דברים שהוא רוצה באופן כללי. יפה, הרצונות המחויבים הכלליים שלו. יפה, עכשיו, בוא, אתה רוצה לתת דוגמה? רוצה לתת לבוש כלשהו? זה ענה לך על השאלה באופן מלא? אתה רוצה להגיד שהוא רוצה... אתה רוצה לחדד את זה או יותר להעמיק בזה? נגיד שהוא רוצה... שהוא ינקה את המחסן. אוקיי, אתה רוצה לגרום למישהו לנקות את המחסן. ואתה לא רוצה שהוא ירגיש שאתה משתלט עליו, אלא שהוא עושה את זה כרצונו. אוקיי, מה עושים? אז שלב ראשון, שלב ראשון. בודקים מה הוא רוצה. שאלה כללית, איזה דברים הוא רוצה? בחיים באופן כללי. איזה דברים אולי הוא רוצה? קודם כל שאלה כללית, מה הוא רוצה? אנחנו רוצים לגרום לו לחשוב שהוא רוצה לנקות את המחסן. שאלה כללית שואלים, מה הוא רוצה? נגיד, אתה רוצה לגרום למישהו לרצות להצביע לביבי, נניח. מה עושים? דבר ראשון בודקים, מה הוא רוצה? מה הוא רוצה? לא למות. אוקיי, אומרים להם, תצביע לביבי, לא תמות. אז הוא אומר, אז אני אצביע לביבי, כי זה עושה לי טוב. דוגמה, משהו כזה, אתה מבין? כאילו... יש? אוקיי, אבל בוא נקח, נגיד דוגמה מהמחסן. אז מה הוא רוצה באופן כללי? מה הוא רוצה באופן כללי? מה אותו בן אדם רוצה באופן כללי? אתה מדבר על דוגמה ספציפית שיושב איתך בראש? כן, אבל אני לא יודע כאילו להגיד מה הבן אדם הזה רוצה. אוקיי, צריך לאתר מה הצרכים שלו, מה הדברים הכי חשובים לו בחיים, מה הדברים שהכי חשובים לו בחיים, איזה תחושות הוא רוצה להרגיש, איזה דברים הוא נמשך אליהם, מה שזה לא יהיה, ואחר כך, עכשיו אתה צריך לעשות לחשוב. הוא רוצה להרגיש טוב. מה? להרגיש טוב זה כללי, אבל מה יגרום לו להרגיש טוב? אם יעריכו אותו, אם... בוא נגיד לדוגמה. כסף. מה? יתנו לו כסף, יעריכו אותו. בוא נגיד, יתנו לו כסף, יעריכו אותו. מה נתחיל? מה יעריכו אותו? מי יתנו לו כסף? יעריכו אותו, זה יותר קל. למרות שכסף זה יותר קל. תן לו כסף, אז הוא יעשה את זה. תגיד, אז כרצוני. אבל בוא נעשה את זה יותר מתוחכם. בוא נניח שאתה לא רוצה לתת לו כסף, ואתה רוצה שהוא יעשה את זה בשביל הכסף. זאת אומרת, בוא ניקח את הרצון שלו להרוויח כסף, ודרך זה נגרום לו לחשוב שהוא מנקה את המחסן כרצונו, ולא ניתן לו כסף. ולא על ידי שתרמה אותו. לא על ידי מרמה, לא בקטע של, טוב, בוא נבטיח לו כסף ולא ניתן לו. לא בקטע הזה. איך אתה יכול לקחת את הרצון שלו לכסף, ודרך זה לגרום לו לחשוב שהוא מנקה את המחסן כרצונו, ובעצם שמראש הוא יודע שהוא לא הולך לקבל את הכסף הזה. אפשר לספר לו לדוגמה... מה הבנת את השאלה? מה הבנת את השאלה? איך אפשר... אחרי שזיהינו את הרצון שלו שהוא רוצה כסף? את אחד מהרצונות שלו, רצון שלו. לא את הרצון שלו. לא את הרצון שלו, זיהינו רצון שלו. זיהינו רצון אחד שלו, שכסף זה חשוב לו. איך נגרום לו לנקות את המחסן על ידי זה ש... להשתמש בעניין של הכסף, מבלי לשקר אותו או משהו כזה. עכשיו, אז יש את... אז רגע, בוא נלך קודם כל על הפשוט יותר. אם נגיד לדוגמה הוא רוצה הערכה, תגרום לו לחשוב שאם הוא ינקה את המחסן, זה בצורה כזו או אחרת, תגרום לו להרגיש יותר מוערך. על ידי הסביבה, על ידי עצמו, על ידי משהו. אם הוא רוצה כסף, תגרום לו לחשוב שאם הוא ינקה את המחסן, יקבל כסף. עכשיו אני אומר, בוא נשתמש ברעיון של איך אתה יכול לגרום לו להרוויח, להשתמש ברצון שלו לכסף, לנקות את המחסן בלי שתיתן לו כסף. ובלי ששיקרת אותו מההתחלה. שנייה, הוא. זה
אני חשבתי על זה שכאילו לתת לו דוגמה של מנהל, שאיך לאט לאט הוא ניקה את המחסנים בהתחלה וזה, והיום הוא הופך למנהל גדול שמרוויח הרבה כסף. משהו כזה. אוקיי, אוקיי. מה המהות של התשובה שלך? אתה לא יודע מה המהות, מה אתה אומר? המהות של התשובה שלו זה שהוא חושב שזה יוביל לכסף. נכון, גם אם אתה לא נותן לו כסף באופן ישיר, תגרום לו לחשוב, תיקח מה הוא רוצה יותר, הערכה או כסף. נגיד שהוא רוצה יותר כסף. אתה לא יכול נגיד לתת לו כסף, אבל אתה צריך לנסות למצוא, לחשוב איך אני משכנע אותו שבזכות זה שהוא מנקה את המחסן, מתי שהוא ירוויח כסף. כי משהו, לחשוב כי משהו הוא יקבל כסף. עכשיו בוא נחשוב בהיגיון, איך אתה משכנע מישהו שבגלל שהוא עושה פעולה הוא ירוויח כסף? בסדר? הבנת מה שאלתי? כן. הוא כאילו נריץ עוד מהלך. עכשיו אתה רוצה לשכנע מישהו שאם הוא נקה את המחסן, זה יגרום לו להיות אדם יותר עשיר. ואתה לא הולך לתת לו כסף על הפעולה הזאת, איך אתה עושה את זה? אז מה שואלים, איזה שאלה צריך לשאול? בוא נראה מי ייתן את התשובה הנכונה. קודם כל, מה שאלתי? מה שאלתי? איזה שאלה צריך לשאול? כן, לא, אבל איזה שאלה צריך לשאול בשביל למצוא תשובה לשאלה? השאלה, מה ידרום לו לעבוד בהנחה שאתה לא נותן לו כסף? במחסן, לרצות לעבוד במחסן. לא, בוא נחדד את השאלה. מה ידרום לו לחשוב שהוא יהיה עשיר כתוצאה מהפעולה הזאת? בלי שאתה הולך לתת לו כסף. נכון, עכשיו איזה שאלה צריך לשאול כדי למצוא תשובה לשאלה הזאת? אתה הבנת מה אנחנו מחפשים? את המהות של למה הוא רוצה להיות עשיר. רגע, רגע, לפני כן, מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים לגרום לבן אדם לחשוב שאם הוא ינקה את המחסן, זה יגרום לו להרוויח הרבה כסף, זה יגרום לו להתעשר, בלי שהולכים לתת לו כסף על הפעולה. עכשיו, איך עושים את זה? אז אמרנו, תגרום לו לחשוב, לא, כי זה היה קודם בהתחלה, תראה, אתה מזהה שהוא רוצה כסף, ואז אתה משכנע אותו שדרך זה הוא ישיג את הכסף, לצורך העניין, אוקיי? עכשיו, אבל בהנחה שאתה לא הולך לתת לו כסף, אז אמרנו, שכנע שבדרך עקיפה הוא יקבל את הכסף. עכשיו, השאלה היא, איך משכנעים בן אדם שבדרך עקיפה הוא יקבל כסף מלקוח המחסן, אם אתה לא הולך לשלם לו על זה? עכשיו אני שואל, איזה שאלה צריך לשאול כדי למצוא תשובה לשאלה הזאת? איזה תהליך מחשבתי אתה צריך לבצע? איזה פונקציה אתה צריך לבנות, להעביר לשם פרמטרים, שתביא לך באוטפוט את הדבר שאתה צריך להגיד בשביל לגרום לו לחשוב שהניקוי המחסן יגרום לו להרוויח כסף למרות שאתה לא הולך להביא לו כסף. מה הם הדברים שגורמים לבן אדם לחשוב על שנותנים לו כסף, שהוא מרוויח מהכסף? עוד פעם, תסביר. מה הם הדברים שגורמים לאדם לראות שכתוצאה מזה יהיה לו רווח של כסף? נכון, אז מה שואלים? השאלה שצריך לשאול זה מה הדברים שאני חושב שהוא חושב שיגרמו לו להרוויח כסף. מה הדברים שאני חושב שבעיניי הוא חושב שיגרמו לו להרוויח כסף? אתה נגיד רוצה להגיד להוא, תנקה לי את המחסן וזה יגרום לך להתעשר. למה זה יגרום להתעשר? רגע, איזה דברים הוא חושב שיגרמו לו להתעשר? מה לדוגמה בן אדם חושב שיגרמו לו להתעשר? אם נגיד הוא השקיע בעבודה. נגיד, בן אדם חושב בראש שלו שמאמץ יביא כסף, נניח. אוקיי? ואז, נניח שאתה אומר, אוקיי, אם הייתי שואל אותה, תגיד לי, איזה דברים אתה חושב שבאופן כללי גרמו לך להתעשר? או במה לדעתך תלוי הדברים שגרמו לך להרוויח כסף? מה אתה חושב שזה מזל? מה? מה אני חושב שזה מזל, נגיד? לא משנה, מזל. נגיד שהוא חושב שזה מזל. נגיד שזה בן אדם שחושב שכסף מרוויחים במזל. אוקיי. אוקיי. עכשיו אתה צריך לשכנע אותו שאם הוא נקה את המחסן, זה מגדיל את הסיכוי שלו שיהיה לו מזל להרוויח כסף. איך עושים? נו, תביאו איזה משהו. איך אתה משכנע בן אדם? נגיד שיש בן אדם שהוא יש לו תפיסת מציאות שאומרת ככה, הוא קודם כל רוצה הרבה מאוד כסף, האמרה שהוא הכי רוצה זה כסף. בית כל, הוא חושב שכסף מגיע על ידי מזל בלבד, בוא נלך לבלבד, בוא נלך לסערה. כל מה שמעניין אותו זה רק כסף. הוא חושב שכסף מרוויחים רק במזל,
אין לך כסף לשלם לו, ואתה רוצה לגרום לנקות המחסן בשביל שהוא, על ידי שימוש, בזה שהוא חושב שהוא הרוויח הרבה כסף דרך מזל. אז מה עושים? אז איזה שאלה צריך לשאול? כיצד ניקוי המחסן יכול לגרום לו לחשוב שזה גדיל את המזל שלו להרוויח כסף? יש מובנה כזה, שאלות מסודרות. מה אתה אומר? אתה הבנת? אתה יכול להגיד לו שפעם מישהו איבד שם איזה 200 שקל? מישהו מצא שם 200 שקל. לא, אוקיי, זו תשובה קלושה, כי הוא כל כך רוצה כסף ש-200 שקל זה לא מספיק לו, אוקיי? נראה בשביל 200 שקל לא שווה לנקות המחסן. לא, בוא תסתכל על השכל שבדבר. איך אתה גורם לבן אדם לחשוב שניקיון המחסן יגדיל את המזל שלו להרוויח כסף? בוא נקצין את השאלה. יודעים מה? נקצין את השאלה. בן אדם נגיד רוצה להרוויח כסף, והוא חושב שכסף אפשר להרוויח רק בלוטו, ולוטו אפשר לזכות רק במזל. איך אתה גורם לו לחשוב שאם הוא נקה את המחסן, זה מגדיל את הסיכוי שלו לזכות בלוטו? אולי אפשר לשתול לו את העניין הזה ש... איזה שאלה שואלים? איזה שאלה צריך לשאול? מה עושה מזל? יפה, מה יגרום לו לחשוב שיגדיל את המזל שלו? מה יגרום לו לחשוב שיגדיל את המזל שלו? זה השאלה שצריך לשאול, איזה דבר יכול לגרום לו לחשוב שיגדיל את המזל שלו? מה יכול לגרום להם לחשוב שיגדיל את המזל שלו? מה אנשים חושבים שמגדיל את המזל שלהם? לנסות. דבר. אלוהים. אלוהים. לא, אבל שומרים מזל מלכתחילה נכנס בתוכו אלוהים. שמישהו אומר, הכסף תלוי במזל, הוא בעצם מתכוון לומר, כשאלוהים ירצה. אוקיי, עכשיו אנחנו שואלים, מה הוא חושב שיכול להגדיל את הסיכוי שלו אצל אלוהים, שאלוהים ירצה שהוא יזכה בלוטו? מעשים טובים? לדוגמה, מעשים טובים. אז אתה אומר לו, בוא תעשה איזה מצווה, נגיד, מתנת חינם בכלל, אתה עושה בכלל מתנת חינם, כאילו. אתה אומר, זה כאילו מגדיל את הסיכוי. כי אם אתה תעבוד בחינם, אתה עושה חסד חינם, אז אתה אומר לו, ואולי גם אלוהים ייתן לך בחינם להרוויח כסף. בלי שהתאפנת, לדוגמה. אתה רואה את כל התהליך הזה, אתה מגיע לתשובה פשוטה בכלל, אבל צריך לאתר את כל ה... נכנסת בול למקום. אבל יש אנשים ששולפים, בוא תעשה מצווה, זה לא את כל... כנראה שכל התהליך עבר להם. לא, אבל לא תמיד זה גם תופס להם, כי מי אמר להם שאני רוצה לעשות מצווה? אני מחפש איך לעשות את הדבר, אתה אומר לי בוא תעשה מצווה. אבל גם פה ניחשת שזה הרצון שלו. לא, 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 אני אומר, לא, תראה, נחש, אפשר נחש הרבה דברים, אמרנו, בהנחה שאתה מברר, מה הוא רוצה, מה הוא חושב, מה זה, מה זה, מה זה, איך אתה מחבר לדברים. טוב, מי רוצה להביא עוד דוגמה? אפשר לחבר את העניין של עבודה קשה עם מזל, שמי שעושה ומפתח... מה זאת אומרת, אפשר לחבר? לא, זה נגיד... לא, תתרכז, תתרכז, זה פחות אפשר לחבר, אולי אתה מתכוון למצוא, אבל צריך לראות מה הוא חושב, לא מה האמת. מה הוא חושב? אתה הבנת אותה? זה לא מה האמת, מה גורם לאנשים להרגיש מזל, זה לא מעניין, מה גורם לאנשים למזל, זה לא מעניין בכלל. זה לא מעניין מה גורם לאנשים להרוויח, זה מעניין מה אתה חושב שהוא חושב. עכשיו, יודעים מה, בוא נעשה את זה יותר קשה. בוא נניח שהוא רוצה להרוויח כסף, ואין לו מושג מה יכול לגרום לו להרוויח כסף. אתה רוצה לגרום לו לחשוב שהמחסן יגרום לו להרוויח כסף, להתעשר. מה אתה משאלתי? בוא נניח... אז מה אתה בוחר? יש לנו רגע, בוא נחדד את השאלה יותר. בוא נניח שאתה יודע שהוא רוצה להרוויח כסף, ואתה רוצה לגרום לו לחשוב שניקוי המחסן יגרום לו להרוויח כסף, ולא ממך, ואתה לא יודע מה הוא חושב שיכול לגרום לו להרוויח כסף, או שאתה אפילו יודע שהוא לא יודע. אתה אומר, אין לו דעה. אין נתונים. אז איך לוקחים את הרצון? לא, יש אין נתונים, ושיש לנו נתון, שאין לו ידע, או שהוא לא יודע, שאם נשאר לו תגיד לי, מה אתה חושב שגורם לך להרוויח כסף? הוא אומר, לא יודע. אתה יכול להדביק לו כמה, כל מיני דברים? איך, אז איך אתה יכול, זאת אומרת, יש לו רצון, יש לו רצון, יש לך צורה, אתה רוצה שהוא יחשוב שמהצורה הזאת תשיג את הרצון הזה, אבל עכשיו, אז מה עושים השאלה הכללית? השאלה היא טוב, איזה דברים הוא חושב שיגרמו לו להשיג את הרצון, ואיך אתה מחבר אותם לצורה? עכשיו, השאלה היא, זה בהנחה שאין לו שורשים.
או שאתה לא יודע מה השורשים, או שהשורש שלו זה לא יודע, נגיד, אין לו דברים שהוא חושב שיגרמו לו להרוויח כסף, או שהוא לא יודע, או שאתה לא יודע מה הוא חושב, איך אתה מדביק לו את זה לצורה שאתה רוצה? אז מה התשובה? אז מה התשובה? מביא אינפורמציה לאיך אנשים בעולם עושים כסף. דוגמאות. בוא נלך סטטיסטית, אנחנו צריכים, אז מה אתה אומר? בוא תלך סטטיסטית, תבדוק מה האנשים בדרך כלל חושבים שיגרום להם להרוויח כסף, ונניח שגם הוא חושב את זה. לא, זה תשכנע אותו שתראה, כל העולם מרוויח כסף בגלל עבודה קשה. תסביר את המהות של מה שאתה אומר. המהות של מה שאתה אומר זה אם אנחנו לא יודעים מה השורש, אם אנחנו לא יודעים מה הוא חושב שהשורש של להרוויח כסף, אז אנחנו ניצור אצלו שורשים. בוא ניצור אצלו שורשים, ניצור שורשים, ומראש גם כן אם הבן אדם מספיק חכם, אתה יוצר שורשים שאתה חושב שמתאימים למה שאתה רוצה להדביק בסוף למחסן, אתה אומר לו, מה אתה חושב, שכסף מרוויחים פה מעבודה קשה? עבודה קשה לא נותנת כסף, זה בסוף הכל נהיה של מזל בחיים. תעשה מצווה ותצליח. דוגמה. סתם, אתה כאילו בודק, אתה יוצר לו שורשים שאתה חושב שהם יתאימו לצורה שאתה רוצה להדביק. זאת אומרת, לקחנו צורה, אנחנו רוצים לגרום לבן אדם תחושה, יש לנו קטלוג של תחושות, מה הוא יכול להרגיש? יכול להרגיש שהוא רוצה, יכול להרגיש שהוא לא רוצה, תחושות. אתה אומר, אוקיי, איך אנחנו גורמים לו להרגיש שהוא רוצה את הצורה הזאת? אז אתה אומר, אוקיי, מה הוא רוצה באופן כללי? באופן כללי הוא רוצה רצונות מסוימים. עכשיו, או שישר תדביק את הצורה שלך למה שהוא רוצה, או שתשאל את עצמך איזה דברים הוא חושב שיגרמו לו להשיג את הרצונות שלו, שזה כאילו צורות ביניים, ותנסה לחבר אותם לצורה שאתה רוצה. ואם הוא יחשוב שדרך הצורה שלך הוא ישיג משהו שיגרום להשיג את מה שהוא רוצה, ממילא הוא חושב שזה כרצונו ולהפך. אוקיי? יאללה, עוד דוגמה. מי רוצה לתת דוגמה נוספת? חוץ מנקות המחסן, בוא ניתן עוד איזה רעיון. לגרום לבחורה לרצות אותי. אוקיי, אותך. אין לה סיבות, אבל ננסה. אוקיי, אתה רוצה לגרום למישהי לרצות אותך. אוקיי, אותו מהלך. אוקיי, אז מה שואלים שאלה ראשונה? במה תלוי זה שהיא תרצה אותי? נכון. במה תלוי זה שהיא תרצה אותך? כמה היא תרגיש טוב כשהיא תהיה לידי. לא. כמה אני תרגיש טוב, ואם תחשוב שזה תלוי לי. לא. עוד פעם, מה שאלנו? אם אתה רוצה לגרום למישהי לרצות אותך, שאלה ראשונה, מה יגרום לה לרצות אותי? באמת? מה אמור לגרום לרצות אותי? מה התשובה? מה אמור לגרום לבחורה לרצות אותך? אם תחשוב שלי יש באופן יחסי יותר יתרונות מאנשים אחרים. תשובה לא מדויקת. מה, לחייב את זה? מה היא, איך היא תופסת את ה... מה גורם, אז איך שואלים שאלה כללית? מה גורם לבן אדם לרצות משהו? שהיא תחשוב ש... לך למקרה יותר כללי, מה גורם לבן אדם לרצות משהו? שהוא חושב שיש בזה יותר יתרונות יחסיים. קודם כל עבורו, אבל מה המהות של הדבר? זה לא המהות של הדבר, זה כבר תשובה. שהוא חושב שיש בזה יתרונות יחסיים, זה כבר תשובה. מה המהות של הדבר? מה גורם לבן אדם לרצות משהו? אז מה בן אדם רוצה באופן כללי? מה הוא רוצה באופן כללי? להרגיש טוב. מה גורם לו לרצות משהו? אני חושב שזה יגרום לו להרגיש יותר טוב. נכון. מה גורם לבן אדם... לא. למה הוא גורם שזה עכשיו ירגיש יותר טוב? בגלל שהוא חושב שזה יותר יתרונות. לא. אתה צריך לעבוד מסודר. מה יגרום לבחורה לרצות אותך? תשובה שהיא תחשוב... שאיתך יהיה לו יותר טוב מאשר בלעדיך. אוקיי, מה יגרום לבחורה לרצות אותך? שהיא תחשוב שאיתך היא תרגיש יותר טוב מאשר אם היא לא תהיה איתך. הבנת? עכשיו, איך מתקדמים פה? מה השאלה הבאה נשאלת? איך היא תחשוב שיהיה לו יותר טוב איתי מאשרים אחרים? נכון, אז מה השאלה הבאה נשאלת? איזה דברים? איזה יתרונות יחסים יש לאחרים? לא, קפצת כבר. אתה עכשיו רואה את הבחורה. אתה אומר איך אני גורם לה לרצות אותי. תשובה. איך אני גורם לה לחשוב שאיתי יהיה לה יותר טוב מאשר בלעדיי.
שאלה הבאה, איזה דברים אני חושב שעושים לה, שהיא חושבת שיעשו לה טוב? לפני יתרונות וחסרונות. אתה הבנת? מה הבנת? שאני צריך לשאול איזה דברים אני חושב... לא צריך לרשום את זה, צריך להבין את זה. כל הזמן כן, להבין את זה. אם תבין את זה פעם אחת על עצמך, על עצמך, אם תבין פעם אחת איך המוח שלך עובד, אתה תראה שזה אותו דבר. למה עשית את זה? כי רצית את זה, וחשבת שזה מוביל לזה, מוביל לזה, מוביל לזה, לכן רצית את זה. אותו דבר, ככה עובד המוח. אוקיי, אתה צריך לשאול איזה דברים אני חושב שהיא חושבת שיעשו לה טוב. שאלה נוספת, איזה דברים אני חושב שהיא רוצה? איזה דברים אני חושב שהיא רוצה מאוד? איזה דברים אני חושב שהיא הכי רוצה? איזה דברים אני חושב שהיא לא יכולה בלעדיהם? זאת אומרת, אם אתה רוצה לגרום למחויב לרצות אותך, שלב ראשון זהה את המחויבים שלה. תבדוק, תכין רשימה של כל הרצונות שלה, מה אני חושב שהיא רוצה. היא רוצה ככה, רוצה ככה, רוצה ככה. שלב שני, תדרג אותם, לפי מה שאתה חושב, תזכור שזה אתה חושב, לא בהכרח שזה נכון, לפי מה שאתה חושב שמחויב אצלה יותר, מחויב אצלה פחות. עכשיו, מה השלב השלישי? עכשיו תיצור גם כן את המחויבים ההפוכים. מה המחויבים שהיא לא רוצה? מה הדברים שאני חושב שהיא לא רוצה שיקרו לה, ותיצור אותם לפי מחויבים. זה מחויב שהיא לא רוצה, וכו' וכו'. ואז אחר כך, מה השלב הבא? עכשיו השאלה הנשאלת היא, איך להדביק את המחויבים הטובים שלה אליך, ואת המחויבים הרעים שלה לכל השאר? למצב שהיא לא איתך. לא? הבנת? כן, רק נראה לי לא פשוט הלבושים. לי, כרגע. אוקיי. אז עוד פעם, אתה רוצה שיקח דוגמה? כן. אוקיי. לא, אבל אתה צריך לחשוב על דוגמה בראש. אוקיי, בוא נגיד שיש מישהי, למי אתה מישהי דוגמה? כן. אוקיי, עכשיו, מה אתה חושב? אז מה השאלה? אתה רוצה לגרום לה לרצות אותך? אוקיי, מה אנחנו שואלים? מה יגרום לה לחשוב שאיתך יהיה לה יותר טוב מאשר בלעדיך? ואני מחדד את זה ביחס לכל האלטרנטיבות כמובן. זאת אומרת, היא יכולה להגיד נכון, איתך יהיה יותר טוב בזה, אבל אם מישהו אחר יהיה יותר טוב במשהו אחר, וזה הרבה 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 יותר טוב מאשר יותר טוב איתך. הבנת? אתה הבנת מה אמרתי? כן. מה הבנת? לא הבנתי. מי רוצה להסביר לו? לא, זה לא מסובך. כן, זה לא מסובך. אתה צריך לבדוק במה אתה טוב. לא במה אתה טוב. במה? אמרנו ככה, מה יגרום לה לחשוב שאיתך יהיה לא יותר טוב מאשר בלעדיך, אבל זה, אבל, תחדד את זה. אבל אתה צריך לבדוק שלא תראה אצל אחרים משהו יותר, הרבה יותר טוב ממה שאתה מציע. זאת אומרת, זה יחס לאחרים. אתה צריך לחדד את זה. אתה יכול, לא, כי יבוא בן אדם להגיד, כן, אבל איתי יש לה ככה וככה, שאין לה את זה בלעדיי. וזה עושה לה יותר טוב, נכון. אמת שעושה לה יותר טוב. באחרים יש יותר. אבל, לא, אבל גם באחרים יש דברים שעושים לה יותר טוב, אבל היא חושבת שהיותר טוב אצלהם, זה יותר טוב ויותר טוב אצלך. אתה צריך שזה יהיה יותר טוב, גם לבדוק מה היא חושבת שיותר טוב אצלך, וגם שזה יותר, שיהיה יותר טוב מכל שאר הזה. אוקיי, עכשיו, אז מה אנחנו עושים? מה שואלים? שאלה ראשונה על הבחורה. מה עושה לה טוב? נכון. מה עושה לה טוב, או מה עושה לה הכי טוב? לדוגמה, אוקיי, איך שואלים, איך יודעים מה עושה לה טוב? שואלים מה היא? רוצה. מה היא רוצה? או מה היא הכי רוצה? או מה הדברים הכי חשובים לה? אם עכשיו אתה מכיר בחורה ואתה רוצה לגרום לה לרצות אותך, שלב ראשון תבדוק אם אתה רוצה לרצות אותה, שהיא תרצה אותך. יכול להיות שאתה אומר, לא רוצה שהיא תרצה אותי בכלל, יותר טוב שהיא לא תרצה אותי. זאת הייתה השאלה הבאה שלי. שמה? שאני גם כאילו מתבאס על זה שאני רוצה לגרום לה לרצות אותי. אבל זה נושא אחר. נושא אחר, כל דבר זה נושא אחר. בהנחה שאתה רוצה לגרום לה לרצות אותך, אתה צריך לבדוק מה היא רוצה. איך, אז במקום להגיד לה איך אני יכול לגרום לך לרצות אותי, מה אתה צריך לעשות, לשאול אותה? עכשיו יש, תראה, הרי לכאורה, שאתה מכיר מישהי, אבל אתה רוצה לגרום לה לרצות אותך, אז אתה כאילו, המצב אופטימלי, אני שואל אותה, תגידי לי, מה אני צריך לעשות כדי שתרצי אותי, נכון? אבל זה לא עובד. אז מה אתה צריך לעשות, שאלה שאתה בעצם עושה את אותו דבר, במקום לשאול אותה, מה אני צריך לעשות כדי שתרצי אותי, מה אתה צריך לשאול אותה? מה את רוצה? מה את רוצה? מה הרצונות שלך? אז
עכשיו, לא אומרים לה, תקשיבי, מה הרצונות שלך אני רוצה לדעת, אני צריך את לא. מביא דף. לא, אתה צריך לשוחח איתה, אתה משוחח, ואז קודם כל שלב ראשון, איתור הרצונות. מה הרצונות שלה? מה המטרות שלה, מה השאיפות שלה, מה הכי חשוב לה, מה יותר חשוב לה, מה עוד יותר חשוב לה. בנוסף לזה, מה היא מאוד לא רוצה, ואז אתה מזה מבין מה היא מאוד כן רוצה. אבל אתה, אם נגיד אם אספר לך שהיא מאוד לא רוצה משהו, אז אתה אומר, זה אומר שהיא מאוד רוצה משהו. את ההפך שלו, לדוגמה. אוקיי, עכשיו, הבנת? מה הבנת? אני צריך לברר מה היא רוצה ומה היא לא רוצה. ולא, אבל, אוקיי, אחרי שבירה אחרי אני רוצה מה אני רוצה. ואז לחבר את הדברים שהיא רוצה אליי. לא, חכה, חכה, זה נכון, אבל חכה, לפני כן מה יש לנו? מה היא רוצה, מה היא לא רוצה, ועכשיו מה לעשות עם מה שהיא רוצה, מה היא לא רוצה, איזה פעולה עושים? לפני הפעולה של רוצה לא... לפני שאתה מתחיל להדביק את הרוצה לא רוצה אליך, יש עוד פעולה נוספת. עושים? סורטינג, זה נקרא. מה זה סורטינג? מיון. קודם כל צריך למיין. מה מחויב לאפשרי? מה היא הכי רוצה, ומה היא פחות רוצה, ומה היא עוד פחות... כאילו, מה מחויב שהיא רוצה, ומה היא רוצה, אבל לא מחויב. וההפך שלו, גם הדברים הרעים. מה היא לא רוצה, משום פנים ואופן? רוצה לי משהו? אוקיי. אתה הבנת מה אמרתי? כי השלב הזה הוא גם הכרחי. אם אתה רוצה לעבוד מסודר, ויש לך משאבים מוגבלים, משאבי מקום, משאבי זמן, וכולי וכולי מוגבלים, אתה צריך לבדוק מה היא הכי רוצה. אבל מה שאני רואה פה זה שסתם, נניח שיש רוצה קצת, נגיד, מישהו שיצחיק אותה, ורוצה הרבה להרגיש בעלת ערך. בסדר? נגיד. עכשיו, להרגיש בעלת ערך. אתה אמרת שני דברים שהם קצת לא חופפים. כי להרגיש בעלת ערך זה משהו ביחס אליה, שמישהו יצחיק אותה, זה, את דיברת על מישהו. כן. זה לא מה היא רוצה. היא חושבת שאם מישהו יצחיק אותה, היא תקבל את מה שהיא רוצה. אוקיי. אבל זה לא אותו דבר. תביא את ההבדל, בעלת ערך, ומישהו שיצחיק אותה, זה לא שייך לעשות במשפחה. צחיק זה צורה וזה מהות. בעלת ערך זה מהות, מישהו שיצחיק אותה זה צורה. אתה יכול להגיד, היא רוצה להרגיש יותר שמחה, היא רוצה להרגיש בעלת ערך. תביא את הכוונה? כן. אבל אם אני יורד מהות מהות, בסוף זה לא אני שיכול לספק, זה בכלל היא יכולה לספק את עצמה, או כל אחד אחר. תתפלא. נכון, אוקיי, נכון, גם זה נכון, אמת. אבל מה רצית לשאול? אבל מה התחלת לשאול? אז אני חייב ללכת על הצורות. גם נכון. בוא נחדד את מה שהוא אמר. אם אתה תבדוק מה היא באמת, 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 באמת רוצה, אז אתה כבר שווה לכולם. היא יכולה לרצות אותך, יכולה לרצות כל אחד אחר, יכולה להישאר עם עצמה. לכן, הולכים למקום היחסי. שבו היא רוצה דבר ולא את ההפך, ממנו אתה מפעיל את את הקישור אליך. כי מהשורש היא רוצה את כולם באותו מידה. אין הבדל בינך לבין מישהו אחר. לכן צריך להישאר ברמה של הצורות. בוא, כמובן תמשיך, מה אתה תגיד, אם היא רוצה ערך ורוצה גם מישהו שצחיק אותה, מה באת לומר בזה? לא, זה מה שבאתי לומר, שאם... אם אני הולך פנימה, אז... אם תלך יותר מדי פנימה, אם תלך יותר... תגיד בעיניי, אני חושב... באתי לתקן, לי הייתה את הבעיה כזאת, שמאבחן בעיניי את הבעיה הזאת אצלו, שכשאתה בעולם היחסי, אתה לא קולט שאתה בעולם היחסי יכול לשחק עם כאילו הדבר שנראה בעיניך שקר. בעולה של המהות נראה בעיניו כאילו הוא מדבר שקר, הוא דובר שקר. כאילו יש אמת, ופתאום פה הוא צריך שקר. אבל בעולם היחסי יש את כל המשחק הזה, אין שקר. הראית מה שקר, זה כי זה העולם היחסי. אבל אז אני... אין לי מוטיבציה לגרום לה... זה שאתה במהות. אז אל תעשה את זה. זה שאתה במהות. שאתה בעולם היחסי, זה בדיוק מתאים, זה ככה המוח עובד במלא, אם אתה מודע לו, אתה רק עושה את זה הרבה יותר טוב. מה שאני הבנתי. מה אתה רוצה להגיד? מה שאומר זה נכון? אבל לא מושלם. למה? כי מבית מסוים, זכותו גם להגיד, לא רוצה אותה. גם זה לגיטימי. אוקיי, מה אתה אומר? לא, באתי להגיד ש... טוב, אבל נראה לי שאנחנו עוברים נושא עכשיו, נכון? לא רוצה לעבור נושא. אוקיי, בוא נמשיך. אז בוא נניח שאתה רוצה לגרום לרצות אותך. השלב ראשון, זהה את ה... רצונות שלה. שלב שני? דרג אותם. יפה. דרג אותם, לפי מה אתה מדרג אותם? מחויב אפשרי. ולפי מה אתה מדרג את המיוחד לאפשרי? תחדש. לפי מה ש... מה
נראה לי שהיא הכי רוצה. יפה. לפי מה שנראה לי שהיא הכי רוצה. לא לפי מה שאני חושב שהכי חשוב. לא, לא. מה אתה חושב שהיא חושבת שהכי חשוב? אוקיי. ואז להדביק? כן, ואז לנסות למצוא קישורים. לנסות למצוא קישורים. זהו. אם אתה לא מוצא קישורים, ונגיד שלא מצאת קישורים, מה עושים? נגיד שלא מצאת קישורים, נתן דוגמה, נגיד שהיא מאוד רוצה גבר שהוא... יגן עליה. יגן עליה, ואתה נגיד לא הולך לדעת. נגיד, דוגמה, דוגמה, דוגמה. דוגמה, אוקיי. אז מה עושים? מה עושים? נגיד שהכי חשוב לה זה גבר שיגן עליה? אז כאן נראה לי ש... רגע, בוא נסביר את השאלה, נגיד שהיא רוצה, הכי חשוב לה זה גבר שיגן עליה, ואתה חושב שהיא חושבת שאתה חלש ולא יכול להגן עליה. איך גורמים לה לחשוב, איך גורמים לה לחשוב שדווקא אתה, שאיתך, היא תקבל את ההוא שיגן עליה. כאן, כאן אני צריך לרמוש. רגע, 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 רגע. לא, אז כאן אולי אני צריך לגרום לה להבין. רגע, לפני כן, לפני כן. אז קודם כל, תיאורטית, לפי מה שאמרנו קודם, בוא נחדד את זה. תיאורטית, לפי מה שאמרנו קודם, קודם בדוגמת המחסן היה, תגרום לה לחשוב, תגרום לאדם לחשוב שהוא יקבל את התועלת לא דרכך. או במילים אחרות, תגרום לה לחשוב, נכון, אני לא אתן לך את הביטחון, אבל מישהו אחר ייתן לך, בזכות שתהיי איתי, בסוף מישהו אחר ירצה אותך. מה? אם אנחנו לוקחים מדוגמת המחסן הקודמת, אז זה בעצם לגרום לה לחשוב, מה את רוצה, תחושת ביטחון שמישהו יגן עלייך? אם תהיי איתי, זה יגדיל את הסיכון, את הסיכוי שתמצאי מישהו אחר בכלל שיגן עלייך. או שאני, או שזה לא, אני חשבתי אבל לשאול אותה, רגע, רגע, חכה. אני רוצה גם לחדד את ההבדלים, כי קודם זו הייתה תשובה אחרת. אני מסביר את ההבדלים בין התשובות. קודם זו הייתה תשובה אחרת. אם אנחנו הולכים על המבנה הקודם, המבנה הקודם אומר, אוקיי, מה היא רוצה? שמישהו יגן עליה? אין בעיה, תגרום לה לחשוב שאם היא תהיה איתך, זה יגרום לה להשיג את זה שמישהו יגן עליה, שמישהו אחר יגן עליה אפילו. או במילים אחרות, אם היא תהיה איתך, אולי מישהו, אבל אז בסוף היא תרצה מישהו אחר בכלל. עכשיו, בדוגמה עם הכסף הקודם, זה היה בסדר, כי אתה אומר, אין בעיה, שהוא ינקה את המחסן, שהכסף הביא לו מישהו אחר. אבל פה אתה אומר, לא, אני רוצה שתישאר איתי, אני לא רוצה שתהיה מישהו אחר. כי אם אנחנו נחזור לתשובה הקודמת, שזה גם אופציה, אתה יכול להגיד, אני רוצה אותה לחודש. נגיד שאתה רוצה אותה לחודש, אז אין בעיה, זאת אומרת, אין בעיה, תגחום אני לחשוב שאם היא תהיה איתך, דווקא זה מגדיל את הסיכוי לכך, שאחר כך תמצא מישהו שיגן עליה. כן, אתה אומר, לא, זו לא מערכת יחסים רצינית, דוגמה. אתה מבין? עכשיו, אני אתן עוד תשובה, אני אתן עוד תשובה על הכיוון הזה, על הכיוון הזה, לא לכיוונים אחרים, תכף אתן עוד כיוונים. זה לא רק תגרום לחשוב שהיא תשיג את המישהו שיגן עליה דרך זה שהיא תהיה איתך, אתה יכול לגרום לחשוב זה שהיא תהיה איתך, זה יגרום לכך שהיא תשיג מישהו שיגן עליה, אבל לא מישהו אחר, אתה. אדרבה, אם תהיה איתי, זה יכול לגרום לי להגיע למצב מסוים שבו אני אוכל להגן עליך יותר מכל אחד אחר. אתה הבנת את ההבדל? מה הבנת אתה? אתה הבנת את החידוד של הדבר? שזה אותו מהלך, רק כלפיך. כלומר, אם תהיה איתך, היא עושה לך כאילו מניפולציה כדי לגרום לך אחרי זה. לא יודע מניפולציה, לא יודע מניפולציה. מצב, שינוי. תשתמשי לי כדי לגרום לי. אתה בעתיד, זה הבן אדם האחר. בדיוק, יפה, יפה, יפה. אז מה אמרנו, תבדוק מה היא רוצה, ותגיד להם בה, דרכי כרגע שאני לא נותן לך את זה, את יכולה להשיג אחר כך מישהו אחר, סלש אני, בצורה אחרת, שייתן לך את זה. יפה? אוקיי. עכשיו בואו נחזור לתשובה נוספת. תשובה נוספת אומרת... שאני אתן לה את הדבר שבגללו היא רוצה שמישהו יגיד. או... אמת, אבל תן תשובת ביניים, יש עוד תשובה נוספת. לפני התשובה הזאת יש עוד תשובה נוספת. תכף נדבר על התשובה הזאת, יש עוד תשובה נוספת לפני כן. כי יש גם חיסרון בתשובה שאתה אמרת עכשיו, ויגיד לך, לא, אני רוצה מישהו שיגן עליי, אל תבלבל לי במוח, זה מה שאני רוצה. נכון? גם זה יכול להיות. הוא אמר, בוא ננסה לקחת מה שהיא רוצה, נבדוק למה היא רוצה, אז נגרום לה לחשוב שהיא רוצה משהו אחר, ואז את זה ניתן לה, נגיד. עכשיו תיתן לי תשובה דומה. לא, לעשות קשר מחייב בין מה שאני מגיע אליו לבין המגן עליה. זאת אומרת, להגיד, נגיד היא רוצה שיגנו עליה כדי לא לפחד, נגיד. אז אם אני נותן לה לא לפחד, אז אם אני אומר שלא,
שאם אתה לא מפחד, אז אתה לא צריך שיגנו עליך באופן מחויב, אז נתתי לה את מה שאני אבל זה גם לא תרצה אותך. זה ללכת עד הסוף קצת. כי אם אתה תגרום... אתה אמרת לי, אם לא תפחדי, לא צריך מישהו שיגן עלייך. לא תפחדי להיות בלעדיי. כן. ואז היא פה לא צריכה אותך. לא, לא. כי מה שאתה אומר זה נכון, מה שאתה אומר זה נכון, אבל יש מסלול מסוים. הרעיון, אוקיי, הרעיון הוא ככה. קח את מה שהיא רוצה, היא רוצה ביטחון. עכשיו, השאלה היא באיזה צורה היא רוצה ביטחון. לפני שאתה לוקח את הביטחון ועושה לו המרה עליה, את בכלל לא רוצה ביטחון, את רוצה להיות שמחה. למה את רוצה ביטחון? כי כשאת לא בטוחה, את מרגישה מדוקאת. אז אני, אז מה את רוצה בכלל? זה להיות שמחה, אין בעיה, אני קומיקאי. דוגמה, בכלל הפכת את הביטחון לשמחה, ובכלל השתכנע שהיא רוצה שמחה, אז בכלל תן לה את השמחה יותר משהו אחר. ולעצור שם, לא לרדת למה את רוצה שמחה. כן, לא, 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 בסדר, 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 שנייה. אבל לפני הדרך הביניים הזאת, לפני הדרך שאתה לוקח את הרצון, וממיר אותו, וממיר אותו לצורה אחרת, לפני כן אפשר משהו ביניים, של למה את רוצה, או מה בדיוק את רוצה. נגיד היא אומרת, אני רוצה ביטחון, אז היא מדמיינת שהיא תקבל את זה בצורה מסוימת, את הביטחון. אז אתה אומר לה, מה את רוצה? אתה לוקח את הצורה שיש לה בראש שלה, שהיא רוצה ביטחון, והיא חושבת שהיא תשיג את זה דרך צורה מסוימת, נגיד. מה? נגיד ביטחון כלכלי, לא יודע מה, דוגמה, בסדר? נגיד, ואתה צריך את הצורה הזאת להפשיד אצלה, זאת אומרת, את הצורה של אני רוצה ביטחון, להפוך אותו למשהו יותר פנימי כזה. ואז לדוגמה, למה את רוצה ביטחון? כי משהו מסוים. ואז לגרום לה להבין שאיתך היא תוכל לקבל את הביטחון הזה בצורות אחרות. זאת אומרת, את תוכלי לקבל את תחושת הביטחון לאו דווקא דרך הצורה הספציפית הזאת. זאת אומרת, אתה עדיין יושב על הרצון של הביטחון. היא אמרה, אני רוצה ביטחון. היא עדיין אומרת, אני רוצה אותו כי אני רוצה ביטחון. אלא מה? שאני משיגה את הביטחון דרך צורה אחרת. לא דרך הצורה המקורית, דרך צורה אחרת. לא למה אני רוצה ביטחון. איזה ביטחון את רוצה? לא, לא, זה טיפה יותר פנימי כזה. זה כאילו, במקום אני רוצה ביטחון דרך X, לא, אני עדיין רוצה תחושת ביטחון, אבל אני אקבל את אותו ביטחון דרך משהו אחר. את אותו ביטחון. ויש מצב שהיא לא מצליחה לחבר אליך את תחושת הביטחון, ואז אתה לוקח את תחושת הביטחון, שואל למה, ואז משם עובר למשהו אחר שקשור אליך. מה עם הקטע של להפוך לה את הביטחון בכלל לאפשרי, לא למחויב? עכשיו, אתה אומר משהו אחר. אתה אומר, אם יש, הוא מעלה נושא אחר, הוא אומר, אם יש התנגדות שהיא אומרת, אני לא רוצה לחכי משהו מסוים, אז אתה יכול לקחת את מה שהיא לא רוצה אצלך, ולהפוך את זה לאפשרי, להגיד לה, זה לא מחויב, אני מבין שאת לא רוצה, אבל זה לא מחויב שלא תרצי את זה, זה אפשרי שלא תרצי את זה, וזה אפשרי שאינם תרצי את זה וכו'. אבל למה זה פחות טוב? כי אנחנו כרגע מדברים על איך לגרום לה לרצות אותך. לרצות אותך זה דרך משהו שנתפס ביניה כמחויב. אתה הבנת את הכוונה? להפוך לאפשרי זה כדי לבטל התנגדות. אבל אם אתה רוצה שהיא תרצה אותך, אתה צריך ליצור משהו שמחייב. אתה צריך לבדוק מה היא רוצה באופן מחויב, ודרך זה לחבר אליה. עכשיו, בוא נשאל עוד שאלה, יותר פנימית קצת. אוקיי, בוא נשאל שאלה יותר פנימית. איך אתה גורם לחשוב שאיתך היא תרגיש ביטחון? מה השיטה לגרום לה לחשוב שאיתך היא תרגיש ביטחון? תשובה הראשונה, אתה יכול לגרום לה להגיד, את מחפשת ביטחון, אני יכול לתת לך אותו. מה שאני הולך. אני הולך על זה. אוקיי, בסדר, זאת השיטה שלו. אוקיי. עכשיו, איזה דרכים, איזה דרך יותר מתוחכמת, יותר לא יודע מה, מה היתרון של מה שהוא אמר, השיטה שהוא אמר? כי זה ברור. נכון, זה מה שאת רוצה, זה מה שאני מציע. להסתבך, בלי זה. מה החיסרון של השיטה שהוא אמר? שאומרת, רגע, זה באמת ככה, איך מה, זה בדיוק זה? לא הגיוני, איך יכול להיות? הרי יש לך גם חסרונות. וכולי. עכשיו, איזה עוד שיטה, כי יש, מאחר שיש גם חסרונות לדרך הזאת, איזה עוד שיטה יש לגרום לה לחשוב שאתה תיתן את הביטחון? בלי להגיד לה אני אתן לך את הביטחון. קח דוגמה, נגיד, מהבחירות עכשיו, נגיד דוגמה. טוב, מה התשובה? נו, מה התשובה? יש את הדרך הישירה, ויש את דרך העקיפה. מה הדרך העקיפה? דרך צורות אחרות.
אתה שואל את עצמך שאלה, איזה דברים אני חושב שיגרמו